פרק ט. שמע ישראל, אתה עובר היום את הירדן לבוא לרשת גויים גדולים ועצומים ממכה, ערים גדולות ובצורות בשמיים, עם גדול ורם בני ענקים, אשר אתה ידעת ואתה שמעת מי יתייצב לפני בני ענק. וידעת היום כי אדוני אלוהיך הוא העובר לפניך אש אוכלה, הוא ישמידם והוא יכניעם לפניך, והורשתם והאבתם מהר כאשר דיבר אדוני לך. אל תאמר בלבבך בהדוף אדוני אלוהיך אותם מלפניך לאמור, בצדקתי הביאני אדוני לרשת את הארץ הזאת, וברשעת הגויים האלה אדוני מורישם מפניך. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם, כי ברשעת הגויים האלה אדוני אלוהיך מורישם מפניך. ולמען הקים את הדבר אשר נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. וידעת כי לא בצדקתך אדוני אלוהיך נותן לך את הארץ הטובה הזאת לרשתה, כי עם כשעורף אתה. זכור אל תשכח את אשר הקצפת את אדוני אלוהיך במדבר, למן היום אשר יצאת מארץ מצרים עד בואכם עד המקום הזה, ממרים הייתם עם אדוני. ובחורב הקצפתם את אדוני, ויתעמף אדוני בכם להשמיד אתכם. בעלותי ההרה לקחת לוחות האבנים, לוחות הברית אשר קראת אדוני עמכם, ואשב בהר 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. וייתן אדוני אליי את שני לוחות האבנים כתובים באצבע אלוהים, ועליהם ככל הדברים אשר דיבר אדוני עמכם בהר מתוך האש ביום הקהל. והיא מקץ 40 יום ו-40 לילה, נתן אדוני אליי את שני לוחות האבנים, לוחות הברית, ויאמר אדוני אליי, קום רד מהר מזה, כי שיחת עמך אשר הוצאת ממצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם מסכה. ויאמר אדוני אליי לאמור, ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם, ואמחה את שמם מתחת השמיים, ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו. ואפן וארד מן ההר, וההר בוער באש, ושני לוחות הברית על שתי ידיי. וארא, והנה חטאתם לאדוני אלוהיכם, עשיתם לכם עגל מסכה, סרתם מהר מן הדרך אשר ציווה אדוני אתכם. ואתפוס בשני הלוחות ואשליכם מעל שתי ידיי, ואשברם לעיניכם. ואתנפל לפני אדוני כראשונה 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי על כל חטאתכם אשר חטאתם לעשות הרע בעיני אדוני להכעיסו. כי יגורתי מפני האף והחמה אשר קצף אדוני עליכם להשמיד אתכם. וישמע אדוני אליי גם בפעם ההיא. ובאהרון התענף אדוני מאוד להשמידו. ואתפלל גם בעד אהרון בעת ההיא, ואת חטאתכם אשר עשיתם את העגל, לקחתי ואשרוף אותו באש, ואכות אותו טחון היטב, עד אשר דק לעפר, ואשליך את עפרו אל הנחל היורד מן ההר. ובתבערה, ובמסע, ובקברות התאווה, מקציפים הייתם את אדוני. ובשלוח אדוני אתכם מקדש ברנע לאמור, עלו ורשו את הארץ אשר נתתי לכם, ותמרו את פי אדוני אלוהיכם, ולא האמנתם לו, ולא שמעתם בקולו. ממרים הייתם עם אדוני מיום דעתי אתכם,
ואתנפל לפני אדוני את 40 היום ואת 40 הלילה אשר התנפלתי, כי אמר אדוני להשמיד אתכם. ואתפלל אל אדוני ואומר, אדוני אלוהים, אל תשחט עמך ונחלתך אשר פדית בגודלך, אשר הוצאת ממצרים ביד חזקה. זכור לעבדיך, לאברהם, ליצחק וליעקב, אל תפן אל קשי העם הזה ואל רשעו ואל חטאתו. פן יאמרו, הארץ אשר הוצאתנו משם, מבלי יכולת אדוני להביאם אל הארץ אשר דיבר להם, ומשנאתו אותם הוציאם להמיתם במדבר. והם עמך ונחלתך, אשר הוצאת בכוחך הגדול ובזרועך הנטויה.